הלכנו בית-בית ושאלנו את האנשים, האם אתם בעד פירוק הכביש? 95% בעד. לכן אנחנו נצטרך לסגור אותו לפחות לאיזה חודש וחצי, מחליפים את כל הריצוף, אנחנו עושים אספלט עם תעלה פנימית, וזאת לפי בקשת התושבים. חשוב שאנחנו נדע את הדברים האלה. גם מעלות וגם תרשיחא נמצאים בכל הרפורמות שמשרד החינוך מוביל. אם זה כמובן אופק חדש ואופק תמורה, ביסודי, בגנים ובתיכון, בחטיבת הביניים בתיכון, ותקשוב. היום מערכת החינוך בתרשיחא כולה מתוקשבת, זאת אומרת, ממוחשבת, חוץ מהכיתות החכמות. משרד החינוך התחיל אצלנו את הרפורמה בעצם של תקשוב בתי הספר, המחשוב שלהם, על כל מה שמשתמע מכך, מי המורים, כלים למורים לעבוד עם התלמידים, בשפה שלהם, ביכולות שלהם, הטכנולוגיות המתקדמות. נתונים כלליים, אני לא אתעכב על זה, על מספר התלמידים, הגנים, בתי הספר, מדבר קצת על השקעות, בגני ילדים, כל התוכניות למעשה שפועלים במעלות, קיימות בתרשיחא, וזה לא טריוויאלי. אתם יודעים שלא מעט מהתוכניות יהודיות בעין למגזר יהודי, אבל היתרון ששלמה בוחבוט מתעקש שכל תוכנית חינוכית שנכנסת למעלות במסגרת עמותות או משרד החינוך יהיה קנה באותו מצב בתרשיחא. ולכן יש קנות כמו קרם קרב ועזריאלי ועוד המון תוכניות. היא מקיפה את כל מגווני החיים של התושבים במעלות תרשיחא, מגיל תו עד הקשישים, בכל התחומים. דיור, חינוך, קרקעות, תעסוקה, רווחה, מה לא, ספורט, תרבות פנאי, וכל זה בזכות השיתוף פעולה הפורה והמחשבה הנכונה של ראש העיר עם הסגלים לאורך שנים מתרשיחא. הסגלים בתרשיחא שותפים מלאים כל הזמן לבניית התוכניות, הן במנהל ההנדסה, הן בנבחרים, הן בוועדת כספים או הנהלה או מועצת העיר. אני רוצה להתייחס לדבר חשוב מאוד, שחשוב לכל אחד ואחד מתושבי תרשיחא, וזה עניין הקרקעות, אך לפני כן, זה לא סוד שעם כל העשייה הזאת, העירייה עברה ב3-4 שנים האחרונות בעיות כלכליות, אבל ברוך השם, עברנו תוכנית התייעלות, ואם לא היה שלמה בוחבוט, עיר אחרת הייתה קורסת. ראש העיר מתפקידו כיושב ראש מרכז השלטון המקומי הצליח לגייס כספים לטובת התושבים במעלות תרשיחא, ללא הבדל. מה שהיה מגיע למעלות גם הגיע לתרשיחא, כולל תוכניות בחינוך, כולל תוכניות ברווחה, פרויקט עיר ללא אלימות, גם במעלות, גם בתרשיחא. כל הכבוד לך אדוני ראש העיר על פועלך ועל גיוסך לכספים אשר הביאו הרבה תועלת לתושבי מעלות תרשיחא. המשכנו לתת את השירות הטוב ביותר לתושבים למרות הבעיות הכלכליות, ותודה לאל שאנחנו מסיימים את 31 לדצמבר 2012 בתקציב מאוזן, בזכותך, בזכות הנהלת העיר, בזכות ראשי המנהלים שפעלו בחוכמה, והתגברנו בתוכנית התייעלות על כל המשברים שהיו במשך 3-4 שנים. ולשמחתי בתרשיחא יש אדמות של מנהל מקרקעי ישראל. אני היום כיושב ראש מרכז שלטון מקומי שמכיר את הבעיות כמעט בכל הארץ ובעיקר בכפר הערבי, כי זה מעניין אותי. יש כפרים שאין להם מקום לבנות גן ילדים, כל הקרקע היא פרטית, ולנו זה בדיוק הפוך. כל שכונה שאנחנו בונים בתרשיחא או 50% 50% או 60% 50% של המנהל, ואנחנו דואגים שהמוסדות הציבוריים יהיו יותר במנהל מאשר אנשים פרטיים. אבל אתם חייבים להבין,
העולם השתנה, הכל משתנה. מה שהיה לפני 20 שנה זה לא היום. פעם היום מתכננים שכונה, עושים כביש, מי שעבר לידו כביש שילם אגרה, מי שלא עבר אז הוא שילם איזה אגרה מופחתת. היום אין דבר כזה. היום לוקחים את כל הקרקע, יש 200 דונם, לוקחים את כל 200 דונם, 200 דונם כחבילה אחת, מתכננים אותה, כבישים, גני ילדים, בית ספר, לוקחים בערך כ-40% מכל האדמות למוסדות ציבור ולכבישים ולמערכות חשמל, ומה שנשאר מחלקים אותו לחלקות. ומה קורה? אנחנו לכבישים בתוך הכפר, אבל אדמה למוסד ציבורי או הפקענו, לא לקחנו. יש מספיק אדמה. קחו דוגמה, השכונה יד הבנים בתרשיחה, יש 90 מגרשים, עד היום יש 12 מגרשים, עוד לא שיווקנו אותם. וחברים, צריך להבין, מעלות תרשיחה זו עיר אחת. אם אני עושה משהו בתרשיחה, זה גם בשביל מעלות. אני עושה במעלות, זה גם בשביל תרשיחה. והיום שכונת האורנים, אני נלחם שבני ביתך, 70 מגרשים, יהיו אך ורק לבני המקום. זה לא פשוט. זה לא כמו תרשיחה. בתרשיחה, בדיוק הפוך. כשיש בני ביתך, הם אומרים רק בני המקום. במעלות לא. לא בני המקום, 50% בני המקום, 50% תושבים אחרים. והמלחמה שלי כולה לבני המקום, גם לבני תרשיחה וגם בני מעלות. אתם חושבים זה פשוט, לא פשוט. והוא אומר לי, שלמה בוחבוט, אני רוצה לחיות חיים יהודים. אני אוהב את החיים המשותפים ביני לבין מעלות, בין תרשיחה. אבל אני רוצה בשבת שלא יעשו לי על האש. זאת טענה צודקת, טענה אמיתית. ומה התשובה שלי? רבותיי, אין מה לעשות. מלפני 10 שנים, ברגע שהבגז בחריש קציר קיבל החלטה של אותו דוקטור ונאמר אין דבר כזה, כל אזרח במדינת ישראל יכול לחיות איפה שהוא רוצה. יכול לקרוא מצב, ואני אומר לכם, שלא תטעו, מי שרוצה לקבל פרטים יכול לבוא למהנדס העיר ולראות שיש לתרשיחה קרקע לבנייה לעוד 100 שנים. בתנאי אחד, כמובן, שלא נחליט שיבואו מכל מדינת ישראל ונתכנן, כי יש הרבה שבאים אליי, למה אתם לא מתכננים כאן? למה אתם לא מתכננים? רבותיי, תרשיחה לא צריכה יותר מ-50-60 יחידות בשנה. זה הצרכים פחות או יותר, זה מה שמגישים לוועדות בניין ערים. תארו לעצמכם שאני לוקח שכונה, ואני מתכנן אותה 600-700 יחידות דיור, אני מביא את משרד השיכון, תתחילו לפרוץ דרכים, לא יישאר לכפר. כל החלקות אדמה, מי שלא יקנה אותם, מישהו אחר יקנה. זה בדיוק יקרה מה שקרה בשכונה הדרומית. אם אתם זוכרים, קמו חברי מועצה ואמרו, אל תקנו את הבתים בשכונה הדרומית. חברים מתרשיחה, מה קרה? משהו ריק תמיד מתמלא. חלל ריק לא נשאר. ואז אנשים קנו, באו מבחוץ. והיום בתרשיחה כועסים, למה אתה מביא לנו אנשים בחוץ? ולא תטעו, באו אנשים טובים מאוד. באו אנשים טובים. אבל אם אנחנו רוצים באמת לשמור על הייחודיות המיוחדת הקהילתית של הכפר, אנחנו צריכים לקחת שכונה ולתכנן ולעשות במנות. איפה אנחנו נמצאים? נושא שני, השוק כמעט הופך להיות מטרד בתרשיחה. כניסה ויציאה בשבתות בלתי אפשרית. נושא שלישי, הכביש הגישה לשכונה הדרומית מצד מזרח הוא כמעט מוזנח. התחילו בו עבודה בגשר, בחורף, הוא מוצא, לא מואר, לא מסומן.
איפה העבודה נמצאת? שכונה דרומית? כן, כביש מספר 2. כן, כן, הגישה, אזור תעשייה, לא יודע. אז קודם כל, אם אתה ראית, חבר'ה, זה לא פשוט, לפעמים אנשים מדברים לגייס כסף. הערכה שלנו זה יעלה בערך 4 מיליון שקל, ואנחנו בדינו דברים עם משרד תחבורה, ואני מקווה שגם השנה נמצא לזה תקציב, נבצע אותו ברוב רובו, יש שם מדרכות שצריך לעשות מחדש, לחזק את התורה, זה הולך להיות. בנושא ארנונה, תראו, לפני יותר מ-25 שנה, אני לקחתי לעצמי דבר אדיר, אמרתי במעלות תרשיחה, ישלמו עד 130 מטר. מדוע? התחלנו בבני ביתך, אנשים באו מכל הארץ, אמרתי בוא ניתן להם פריבילגיה. יותר משש שנים, בשנים האחרונות יש לנו מלחמה עם משרד הפנים, שתבעו מאיתנו ולא יעלו לנו אפילו בקשה אחת. מכל היישוב. אני מתחיל בזה במערכת החינוך שהיא לא פחות חשובה מעניין האדמות בתרשיחא. מאחר ויש לנו בתי ספר וגני ילדים, הרי אנחנו כמה שנים אין לנו שום נציג במנהל חינוך מתרשיחא. היה לנו סגן מנהל חינוך, היום אין לנו אף נציג. הרי כפי שידוע לך, אנחנו לא יכולים לנהל חינוך במעלות, מאחר ושם יש חינוך מיוחד. וגם בתרשיחא לא יכולים במעלות לנהל לנו את החינוך שלנו, מאחר ויש לנו את החינוך שלנו. אז רציתי ברשותך לדעת איך מחלקת חינוך מתנהלת כמה שנים בלי כתובת מתרשיחא. זה אחד. שניים, הצגת פה מצגת מאוד מושקעת. אין לנו את כל האינפורמציה ואת כל הזמן להיכנס לעומק. אנחנו יכולים לגשת ולבדוק את זה, למרות שאני מכיר את זה בשנה שעברה גם הצגתם אותה תוכנית. השאלה השנייה, המתנס כמה שנים מושפע. אתם במצגת שלכם הצגתם את המתנס כהצלחה. על איזה הצלחה אנחנו מדברים? אנחנו הצגנו את זה כהצלחה? כן, המתנסים, מתנציגים. אני יכול, תחזיר בבקשה, רואי. איפה רואי? תחזיר ותראה, יש פרק שם כתוב על תרשיחא. מילה. הנה, בבקשה. לאור השתתפות דלה במיוחד במתנס תרשיחא, החליטה העירייה על הקמת ועדה ציבורית מקצועית, שתבחן את הסיבות לכך ותגיש המלצות לשינוי. הוועדה החליטה באופן חד משמעי, כדי לשפר את ההיקף הפעילות, חייבים להפריד. יופי. ההחלטה שלכם רק לפני כמה חודשים, אדוני. השאלה, לאורך כל השנים המתנס מושבת. אנחנו לא יודעים על שום פעילות במתנס. זה מתנס שאמור לשרת את התושבים בכפר. הרי ידוע לי, כמו שידוע לך, שהאנשים קצת מתרחקים מהמתנס מאחר והוא שייך לעירייה. הדוגמה הכי קרובה לנו בהצלחת הכדורגל בבית ספר של כדורגל של כמאל שחאדה, מאחר והוא עמותה פרטית, הוא מצלח, הוא הצלחה גדולה. עכשיו, לפחות היינו צריכים לשבת לבדוק כאנשי תרשיחא, נושאים לא שמחים, לפחות לבדוק את הנושא הזה לעומק, מה אפשר לעשות בכדי להזיז את התנועה במתנס הזה? זה שהיה פעם סגן והיום הוא לא סגן, אין מה לעשות, יכול לקרוא מצב שבעוד, אני יודע מה, ברגע שאורנה תחליט לסיים את התפקיד שלה, שיגש מישהו מתרשיחא, בעל שיעור קומה, שהוא איש חינוך, הוא יכול להיות ראש מנהל חינוך. אף אחד לא מפריע לאף אחד. זה לא תפקיד חדש, זה היה. לא משנה, צריך לגשת. אצלנו אין, אנחנו לא ממנים. לא, לא, סליחה, תראה. היה מכרז. סליחה, אתה שאלת שאלות? תן לי תשובה. בטח שהיה מכרז. היה מכרז. אלא מה? הקפאתם. של מה? של סגן מנהל מחלקה. כן, צורך, בו הגיעו למסקנה שאין צורך. לא, לא. מקצצים. זה משכנע שאתה... לא, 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 סליחה, סליחה, אני לא מנהל איתך... זה משכנע שאתה... אני, סליחה, אני לא מנהל איתך דיאלוג, עם כל הכבוד. שאלת שאלה?
קבל תשובה, אתה יכול להסכים איתה, אתה יכול לא להסכים. נכון, אבל תן לי את התשובה. אני נתתי לך את התשובה, אתה יכול להסכים איתה, אתה יכול לא להסכים. נכון, אבל תן לי את התשובה. אז אני נתתי לך. זו התשובה. ואמרתי, סליחה, יש פה אנשים יושבים, שלא סליחה, או שיקבלו את התשובה שלי, או שיגידו שהוא סתם בורח. אני רוצה רק להבין. אמרתי לך, יש מערכת החינוך בתרשיחא מנוהלת על ידי אנשי תרשיחא. איך? מנהל בית ספר היסודי בתיכון. והשאלה השנייה. אגב מי מנהל אותך? אז שאלה שנייה. הנושא של שיחה, אני לא... אתה מורך בשאלה. לא, לא, לא. אני יודע שאתה באת להפריע. סליחה, באת להפריע. אני יודע שבאת להפריע. תודה לך, אני לא מפריע. סליחה, עם כל הכבוד, אתה כל הזמן מפגין נגד, אז מה אתה רוצה? נגד מה? נגד. נגד, נגד. נגד. תעשה אותי עכשיו קיצוני. סליחה, אני לא עושה אותך קיצוני. תחליט מה שאתה רוצה. אני רגע אחד. אני באתי אליך פעם וביקשתי ממך, זה משהו פוליטי? לא ביקשתי ממך פעם. תן לי, קיבלת תשובה, אתה יכול להגיד אדוני ראש העיר, אני דוחה את התשובה שלך. אני לא מסכים לה. הנושא של המתנס. איך אתה יכול להגיד שהוא היה סגור? הוא עד לפני אולי חודשיים, שלושה חודשים, היה מנהל. מקבל משכורת. הוא לא הצליח להביא יותר מ-70 ילדים בתוך המתנס הזה. מה, אנחנו ישבנו עם סטופר? היה לו תקציב? היה לו הכל? לא הצליח. מה אני יכול לעשות? עכשיו, אתה בא ואומר, תושבי תרשיחא לא רוצים לבוא לעינה. זה עוד יותר קשה. זאת אומרת שאותו מנהל לא מספיק הצליח לשכנע את התושבים לבוא למקום. מה אנחנו צריכים לעשות? ציבורית, אני לא מוכן להוציא 700 אלף שקל בשביל 71 ילדים. לכן, סליחה, סליחה, אני, רגע, רגע אחד. אנחנו מנהלים את העיר, תאמין לי, על הצד הטוב ביותר, ואנחנו גם עושים דברים שלפעמים הציבור לא כל כך מקבל אותם. לכן צריכה להיות מנהיגות שמקבלת החלטות, גם אם הציבור בתחילת הדרך אולי הוא מתנגד. ואנחנו חושבים...